eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. מה כבר יכול להשתבש? יש תוכנית מסודרת, החלפים כבר מוכנים, כלי עבודה שם, הכל כמתוכנן. אבל פני הדברים הם קצת אחרת. כפי שחברי הטוב אלכס אומר, האופנועים האלה הם קופסת הפתעות. מצאנו את עצמנו יוצאים לטיול השלמה, בלי לשים לב, עבודה פשוטה נמשכה מעבר למצופה אל תוך הלילה. קדימה, העבודה לא נגמרה, יש אופנוע להכין ליום מסלול. בסוף כן הצלחתי להאמין את האופנוע ליום מסלול הזה, לקח לא מעט מאמצים, אבל הנה אנחנו פה. בסוף שמתי שני צמיגים חדשים של סופר קורסה, סיבוב ראשון יהיה קצת עבודה להוריד את השכבה הראשונה. היום אני בלי מחמם צמיגים, אז אני גם כן צריך להוריד קצב בהתחלה, להיכנס לאט, להרגיש את הצמיג עובד ולהגיע לטמפרטורת עבודה לאט לאט. צריך להיזהר עם הפתיחת גז עכשיו והבלימות, בוא נראה איך זה מתקדם. טוב, סשן ראשון נגמר. האמת, הפתעתי את עצמי, לא ציפיתי להגיע ל-1.07 עם צמיגים חדשים לגמרי. לאט לאט בניתי את הקצב, איש ממש בסדר. הקצב עלה, הגז נפתח, אבל עדיין מהירות לתוך הפנייה היא לא המקסימלית, ורואים את זה על ההבדל של השתי השניות האלה. סשן הבא, המטרה היא להתחיל להביא באמת, כמו באימון הקודם, את הפריקס לתוך הפנייה. מבחינת אחיזה, מרגיש מעולה, הצמיג עובד טוב. ולאן זה מתקדם? Thank you.
סשן מעניין, מצאתי את עצמי על הזנב של הרוכב הזה. זה היה סשן מעניין, מצאתי את עצמי על הזנב של הרוכב הזה, התפתיתי לצאת לעקיפות במקום להישאר צמוד ולנצל את הסיטואציות המתאימות לצאת לעקיפה. לעקוף את האמתי גם היה מאתגר. הרוכב נתן גז בישורות, בפניות הוא היה איתי אבל הוא היה לא צפוי, אז זה היה מאתגר כי הרוכב לא הכיר את הקווים לפי מה שזה נראה, אז לא אפשר לדעת לאן הוא נפלט, לאן הוא נוסע, אז גם כן זאת הייתה עבודה בפני עצמה. סך הכל היה נחמד עד עכשיו, זמנים גם כן לא רעים, 1:04:30 שזה כמה מאיות מהשיא הקודם שלי, אז אין תלונות, אבל הרגשתי שיש מקום לעוד, אז החלטתי לעלות עם הרייסרים, לחפש קווים מהירים, פחות להתעסק בעקיפות. בואו נראה לאן זה מוביל. איזה חיוך, וואלה. אני רואה, ראיתי. כמה? איזה אלוף. כמה? איזה אלוף. 3-4. תראה את זה. על הקצה הוא משופשף, אחי. תראה מה עשיתי לו. ראיתי, אחי, גם מרחיבה יפה, חלקה, אחי. ניסה, ילטום. אז זהו לפרק, מקווה שנהניתם, אני נהניתי. לפרק הבא יש הפתעה קטנה, ככה שמי שעוד לא עוקב, הגיע הזמן להתחיל לעקוב. ואני רוצה להודות באמת לאלכס שעזר לי ותמך בי עם העניין של הטיפול עם האופנוע, בלעדיו אני לא חושב שהאופנוע היה מוכן ליום הזה. נתראה בפרק הבא.